ירמיהו יובל, עם רדת החשיכה נפסקו תנועות הטנקים, אך בשעה זו מתנהלים כאן ממולנו קרבות אוויר עזים ביותר. השמיים מלאים בזקי אור והבהקים של תותחי נ"מ, טילים ושאר כלי נשק שבהם מקדמים המצרים את מטוסי חיל האוויר שלנו ושחיל האוויר שלנו יורה בהם. נראה כי עיקר המאמץ והתקפת הנגד בגזרה שלנו הוא עכשיו באוויר, גם בשעות הלילה. המצרים ניסו את כוחם בגיחה אחת או שתיים מעלינו, מטוס שלהם אף ירה מן האוויר בריכוז הכוח שלנו, אך תוך שתי דקות הופל המטוס התוקף על ידי מטוס ישראלי. לעומת הפעילות האווירית המוגברת נמצאים כוחות הטנקים במנוחה לאחר יום קשה של תנועה ולחימה. תמיך השגריר, סיני, ביד התעלה. אנחנו עכשיו מצליחים לנוח קצת מיום מלחמה שקשה למצות אותו במילים ספורות, ובעיקר לא במילים של אלבומים שאני קצת מפחד שיתחילו עוד פעם לפרוח אחרי המלחמה הזו. הייתי אומר מילה אחת בנושא הזה, אסור לנו להיות שיקורי ניצחון, אולי מותר לנו להיות שפויי ניצחון. אבל בהזדמנות זאת שקצת נרגעים מהיום שעבר, בין אזעקה לאזעקה של אולי מטוס מצרי שיצליח לחדור לתחומנו, מתחילים לצמוח, לא הייתי אומר האגדות, אבל הסיפורים שאסור להגזים בהם. לאחר יום וחצי של נדידה באסתר, המרחק הוא מרחק של כ-15 קילומטרים, ואלה היו הקילומטרים הארוכים ביותר. בלי להיות פתטי, קצת הזכיר לי את הריצה ממרתון. הסיפור השני הוא מסוג הסיפורים שוודאי נשמע במגזרות אחרות. אחד הכוחות כאן, לא כוח גדול ולא כוח משוריין, יצא עם שחר לכיוון מערב, לכיוון האויב, ופתאום מצא את עצמו מותקף בצורה מאוד אינטנסיבית ומאוד מדויקת בירי קטיושות כנראה, שבא ממרחק די גדול, בלתי נראה לעין. הכוח עזב את כליו וניסה לחפש מסתור, ואז אחד הקצינים, קצין בכיר, עשה שיקול שאש כל כך מדויקת על הכלים הפזורים יכולה לבוא רק במידה שיש לאויב קציני תצפית קרובים מאוד לשטח ההתפרסות. אותו קצין שאני במקרה זוכר אותו מששת הימים מפעולה מאוד נועזת ליד קנטרה, כאשר הוא הוביל כמה ג'יפים עם דולר כדי לחסל מטווח מאוד קרוב טור שריון מצרי, עשה מבצע אישי גם הפעם ואיתר בתוך השטח וגילה שלושה קציני טיווח מצרים, חיסל אותם לבדו ועל ידי כך שחרר את הכוח מלחץ ההפגזה. אלה כאמור אחדים מהסיפורים שמתחילים להתגלגל כאן מפה לאוזן, ודאי עוד נשמע על רבים מהם. עד כאן.